שלום ותודה לכל מי שהצטרף אלינו לסמינר השבועי. אנחנו ממשיכים בסדרת הסמינרים השבועיים שלנו ומקווים שאנחנו מביאים לכם תועלת. הסמינר שלנו היום הוא בנושא של אבטחה של פורטל ארגוני. מי שתעביר את הסמינר זו מרי, מצוות המומחים הטכניים שלנו, שיש לנו ניסיון רב בנושא. לפני שמרי תתחיל בהדרכה, אני רק מבקש להזכיר שאתם מוזמנים להפנות אלינו תוך כדי הסמינר, תוך כדי ההרצאה וההדגמות של מרי, שאלות לתיבת ה-Q&A או לתיבת הצ'אט שבחלונית של הסמינר, ובסיום ההרצאה אנחנו נשתדל לענות באופן מרוכז לכל השאלות שלא יענו תוך כדי ההרצאה. מרי, בבקשה. תודה רבה, מור. שלום לכולם. אז היום באמת אנחנו נדבר על נושא של אבטחת מידע, בהקשר של המערכת שלנו, ArcGIS Enterprise, הפורטל הארגוני המאובטח. אנחנו נציין גם כל מיני נושאים שקשורים לאונליין, אבל ההתרכזות היום היא באמת בפורטל שנמצא אצלנו בארגון. נתחיל בכלל באופן כללי מלמה אבטחת מידע. כלומר, מה זה אבטחת מידע אנחנו כולנו מבינים. המידע שאנחנו מחזיקים בפורטל הוא מידע רגיש. כמובן שזה תלוי בארגון, אבל זה מידע ונתונים שאנחנו לא היינו מעוניינים שכל אחד שככה חולף ברחוב או חולף אפילו לידינו במחשב או נמצא שולחן לידינו בתוך הארגון יהיה חשוף אליו. ולכן חשוב לנו מלבד יצירת המידע הנכון, מלבד יצירת המפות והיישומים, לדעת מהם הכלים, מהם העקרונות שניתן ליישם בתוך מערכת שקיימת, כדי להשתמש בהם בהתאם לדרישות של הארגון. אנחנו לא רוצים מערכת פרוצה, אנחנו לא רוצים מערכת שגם אם בטעות פרצו לנו אל תוך הארגון או אל תוך המערכת, יהיה ניתן בקלות לגשת אל הנתונים. ככל שהבטחת הרשת מתקדמת יותר ורכיבי מערכת מבוזרים, כי היום בעצם יש מערכות שניתן לפזר, שרת במכונה אחת, פורטל במכונה אחרת, דאטה סטור, ה-availability, ריבוי מכונות, ולכן אם ניישם נכון את העקרונות, אנחנו נדאג למערכת מאובטחת, גם בתוך הארגון, גם כאשר ניגשים אל המערכת שלנו מחוץ לארגון. על מה נדבר היום? יש כל נושא פה אפשר לדבר עליו במינימום וובינר בנפרד. המטרה של היום היא לחשוף אתכם לפחות למידע. חלק מהמשתתפים בוובינר היום הם גם מנהלי אתר ברמת אדמין של ה-GIS, גם אנשי סיסטם או בעלי יכולות סיסטם, כל אחד ברמתו, מי פחות ומי יותר. אנחנו מבחינתנו רוצים שכל איש GIS יכיר את המושגים האלה, יבין במה מדובר וידע לפחות לתקשר פנים ארגונית ללקוחות שלו, למנהלים שלו, לקולגות שלו ולאנשי הסיסטם שלו בארגון, מה צריך, למה צריך. אחרי כל חלק פה יש אוסף של לינקים עם המון מידע. אני לא אעשה המון הדגמות, כי אנחנו לא באנו פה ממש להראות איך משנים bits and bytes, אלא באמת להבין את הקונספט, את הנחיצות שלו, ואיך זה משרת אותנו בארגון שלנו. אז נדבר קודם כל על המון אותיות שמבלבלות, אישורים, הגדרות ותעודות אבטחה, SSL, TLS, HTTPS, מה זה כל דבר, למה אני צריך אותו, איך הוא מסייע לי בארגון. נדבר אחר כך על גישה ואימות, יש שלוש דרכים שבהן ניתן ליישם את ההרשאות האלה, והחלק האחרון יהיה חלק שמדבר על הבטחת המידע של הפריטים עצמם בתוך הפורטל, התוכן, הנתונים שכבר אנחנו מייצרים בפנים. אז בואו נתחיל מההתחלה. SSL ו-TLS שהם בעצם שמות שונים לאותו פרוטוקול. SSL בראשי תיבות, Secure Socket Layer ו-TLS, Transport Layer Security. אלה בעצם פרוטוקולי אבטחה פופולריים וחשובים ביותר שיש היום ברשת. כל אתרי האינטרנט היום שמוגנים באמצעים קריפטוגרפיים,
בעצם מסתמכים על הפרוטוקולים האלה ומשתמשים בהם. כלומר, היום לא יקרה מצב שאתם תקנו ברשת, תיכנסו אל הבנק, תיכנסו אל קופת החולים, תעבירו דואר, דפדפנים רגילים, כל המידע בעצם מאובטח. מהי ההבטחה הזאת? זאת אומרת, אנחנו אומרים הבטחה, הבטחה, אבל מה בעצם ההבטחה הזאת עושה? אנחנו בעצם לוקחים את המידע ומאפשרים חיבורים או אנונימיים או חיבורים מאומתים, ואנחנו מצפינים את המידע שעובר בין השרתים. אנחנו דואגים לפרטיות, לאימות נתונים ולאותנטיות של נתונים. ולכן שאני לוקח את האתר שלי, אנחנו עכשיו עם RGS פורטל, ואני מצהיר, ותכף נראה איך בעצם רואים שאני מצהיר שאני מובטח, אני גורם לכך שהגלישה בתוך האתר שלי היא גלישה מאובטחת. אני נמצא הרי או בשטח או בתוך הארגון, אנחנו גולשים עם דפדפן לתוך שרת ה-RGIS שלנו, והמידע שעובר בין המחשב שלי, אני הקליינט, אני יושב מול דסקטופ או מול הטלפון, והשרת הוא מידע מוצפן ומאובטח. מה זה TLS? זה בעצם הרחבה או הגרסה המעודכנת יותר, היום או החל בעצם מאפריל 2019, ESRI הכריחה את העבודה מול ArcGIS Online, להיות עם גרסת TLS המתקדמת נכון להיום, 1.2, יגידו גם שיצא 1.3, אני פותחת פה סוגריים למומחים יותר, אבל היו איתה כמה בעיות, כיום 1.2 זה הגרסה המובילה. למה יש לנו את זה? למה זה קשור אליי? זאת אומרת, יישב איש ג'י-אס ויגיד, אני לא מבין למה אני צריך את זה. אחד, אני צריך לדעת שאני עובד גם בפורטל הפנימי, וגם אם אני מייצר עבודה באגול, באונליין שלי, ומשתף אל תוך הארגון או מחוץ לארגון, כיום זה חייב להיות מאובטח. תעודות ההבטחה שאני מייצר, ותכף נדבר עליהן, חייבות להיות בפרוטוקולים הללו. אז בואו נראה בכלל מה זה תעודת הבטחה. כל איש GIS שהתחלנו אצלו התקנה, שמע דבר ראשון, תעודת הבטחה, ולא הבין או כן הבין או רוצה לדעת יותר. כיום בעולם, כדי באמת להבטח את המידע, נוצרו גופים, CA, בעצם רשויות שמייצרות, הארגונים שלנו משלמים להם, אם זה עירייה, אם זה אנחנו כסיסטמטיקס, אם זה משרד הפנים, משלמים לרשות הזאת, אישור, ממש משלמים להם כסף, ורוכשים תעודה. התעודה הזאת משמעותה שאני אומר, אני מצעיר על עצמי כשרת, פה בצד שמאל, כל מי שידבר אליי, יפנה אליי, או אני אשתף ממני מידע, ידע שהמידע הזה יוצא ממני בצורה מובטחת ונכנס ממני בצורה מובטחת. הצד של הקליינט בחלק הזה של המעמד, זאת אומרת, אני יושב שוב פעם במשרד שלי וגולש לפורטל, אני שולח לינק לשותף שלי או לקולגו שלי או ללקוח שלי בתוך הארגון, תיכנס אתה ותראה ביישום. אני יושב בשטח ונכנס מהדפדפן שלי, הוא הצד שרק נהנה מהעניינים, רואה שהאתר מאובטח. אוקיי? אז את התעודה בעצם מייצרות לנו רשויות, ואנחנו מטמיעים אותה בתוך הפורטל. כאשר אנחנו מבצעים התקנה ראשונית של מערכת, שוב פעם אני מדברת על מערכת Enterprise, פורטל, שרת ודאטה סטור, אוטומטית התהליכי ההתקנה מייצרים תעודה שהיא Self-Signed Certificate, זאת אומרת מין תעודה דמי שמשתמשת בשם של המכונה שעליה התקנו. בעבר, זאת אומרת, אנחנו מדברים על לפני 3-4-5 שנים, שברמה עולמית, ברמת האינטרנט, רמת ההבטחה הייתה פחות מחמירה, זו הייתה תעודה מספקת. כיום, לאחר שמתבצעת התקנה, אנחנו בעצם מטמיעים תעודות הבטחה חדשות בתוך כל אחד מרכיבי המערכת, על מנת שהמערכת תצליח לעבוד. מה זאת אומרת תצליח לעבוד? על מנת ששוב פעם נוכל לגלוש אל המידע בתוך הפורטל, ועל מנת שהרכיבים בינם לבין עצמם יוכלו לדבר. לקוחות שעובדים גם עם כלי נוסף של ייצור אפליקציות, ה-Web Builder for Developers, ובהמשך גם הכלי החדש,
גם עבורו יש תהליך בנפרד שמטמיע את תעודת הבטחה, כי בעצם המערכת אומרת, איך יכול להיות שאני כבר מובטחת, ואני נותנת לצד שלישי להתחבר אליי ולייצר אצלי תכנים. עבור כל נושא פה, בסוף כל פרק, ויהיה נגיש לכם אחר כך רשימה של לינקים עם הסברים מפורטים של ESRI, כולל סרטונים, ואנחנו כמובן פה לסייע לכם איך לעבוד. בואו נסתכל בכלל דוגמה לאתר מאובטח שלנו, ואפילו נתנו לכם פה לינק להמלצה לבדוק אצלכם האם האתר שלי מאובטח. אוקיי, יש לי פה אתר שנמצא אצלנו, אוקיי, במשרד, בסיסטמטיקס, אבל הוא פתוח גם החוצה, וכמו שאני רואה, יש לידו את המנעול, כלומר, התקנתי את המערכת ודאגתי להשתמש בתעודת הבטחה מתאימה ומאושרת. אם אני לוחצת על המפתח, אני יכולה בעצם לצפות בפרטים של תעודת ההבטחה. חשוב להבין שלתעודת ההבטחה יש לפעמים כמה רמות, אני לא אכנס יותר מדי להסביר, זו התעודה שבעצם אומרת, המחשב שלי, פשוט זה הדומיין שלי, יכול, כל המחשבים שבדומיין הזה מאובטחים וקיימים, ובנוסף, כאשר אנחנו מעבירים את המידע, המידע עובר דרך הרשויות האלו, יש פה תעודות בעצם רות ותעודות ביניים, את כל שרשרת התעודות האלה אני דאגתי לרשום בתוך רכיבי המערכת, על מנת לקבל שרשרת הבטחה מלאה. אז שוב פעם, לחצתי בסך הכל על המפתח הקטן. אני לא מצפה מאנשי ה-GIS, או אנחנו לא מצפים מאנשי ה-GIS, לדעת לייצר כמובן את התעודות, אלא רק לבוא ולהגיד, אני צריך תעודת הבטחה מתאימה מרשות מוכרת, שמתאימה לדומיין שלי, כלומר לארגון שלי. אם יעלו בהמשך שאלות, גם אם אני יושב בתוך ארגון סגור, אתר שאין אליו גישה מחוץ לארגון, זה לא אומר שהאתר הזה צריך להיות לא מאובטח. ניתן, כל ארגון יכול לייצר לעצמו תעודות הבטחה, שהן לא הסלף-סיינדין, הן לא הדיפולטיות שנוצרו, אלא תעודה פנימית של הארגון ועדיין תעודה מאובטחת. כאשר מבחינתנו, אנחנו תמיד נרצה לגלוש לדף הראשי של הפורטל ולראות את המנעול. יש לנו פה לינק לאתר שלא קשור אלינו, שבעצם מוודא עבורנו האם תעודת ההבטחה שלי וכל השרשרת הזאת מאובטחת. הבדיקה היא מאוד קלה כמובן, אני פשוט מעתיק את הלינק. ומקבל תשובה שמראה מי זה השרת הזה ואת כל השרשרת של התעודות שאחריו, אפילו מתי זה expired, מי ה-CA, מי ה-authority שנתנה לי את התעודה. הדבר האחרון שקשור לנושא של האוטוריזיישן, דיברנו שוב פעם על תעודות הבטחה, SSL ו-TLS, זה הרצף אותיות האחרון להיום, HTTPS, שוב פעם, לא להיבהל, אנחנו לא במבוא לפרוטוקולים, אבל חשוב שנכיר את זה. אז מה זה HTTPS? שוב פרוטוקול, תקשורת, שמבטיח שהנתונים שאנחנו מעבירים ברשת שלנו, יישארו מאובטחים. זאת אומרת, אם לצורך העניין, עכשיו אני מעבירה מידע מהמחשב שלי למחשב לידי, אם אני אצליח לפתוח את הקבל הרשת, אני לא אבין מה כתוב, משום שהמידע עצמו יהיה מאובטח ומוצפן. בעבר, בתוך רשת, בתוך מערכת של פורטל, בתוך מערכת של ArcGIS, סרבר ופורטל, ניתן היה לעבוד גם בפרוטוקול HTTP, שזה פרוטוקול ראשוני יותר ולא מובטח. החל מגרסת 10.7, העבודה היא אך ורק בהצפנה של HTTPS. זוהי ברירת המחדל. גם באגול באונליין שלנו, נעשתה עבודה עם HTTP, ו...
החל מסוף השנה הזאת, דצמבר 2020, אנחנו עוברים לעבודה אך ורק, זאת אומרת, ESRI אוכפת עבודה אך ורק מול שירותים שהם HTTPS. כל איש GIS צריך לשאול את עצמו כיצד דבר זה הולך להשפיע על הפריטים ועל המידע ועל העבודה שלו בפורטל. אז האם אני אושפע מהמעבר הזה? התשובה היא כן. פריטים שיש לכם היום בפורטל, שאתם יצרתם בעצמכם, או שאתם שואבים אותם ממערכות אחרות, והם מוגדרים כ-HTTP, כלומר, לצורך העניין, יש לי מפה, והוספתי עליה שירות שבהתחלה כתוב HTTP, השירות הזה יהיה לא זמין יותר. ולכן חייבת להיות פה עבודה של כל אחד ואחד, לבדוק, להתחיל לעבור, אני מדברת כמובן על מי שעבד רק מ-10-7 והלאה, בתוך הפורטל, הפריטים שלו הם רק HTTPS, מי שעבד בגרסאות קודמות, כדאי שיתחיל לעבור על כל הפריטים האלו. בסוף הפרק הזה, ואחר כך יהיה זמין לכם, יש לינקים של ESRI שאפילו מסבירים איך לבדוק עבור כל מפה, עבור כל שכבה, אם היא HTTP, HTTPS, ככה שאנחנו, יש מספיק זמן, יש כמה חודשים, ואנחנו מעודדים אתכם לוודא שכל הפריטים שלכם אכן מאובטחים. לקוחות שעובדים עם סקריפטים של פייתון לצורך גיבוי, לצורך ניהול, לצורך כל עבודה של נתונים עם הפניות של HTTP לא יעבדו יותר, לכן כדאי, לא כדאי, חובה ומומלץ לעבור כמה שיותר מהר ל-HTTPS. אני אנסח את זה שוב פעם. אם אתם בתוך מערכת סגורה רק שלכם, לא יהיה שום שינוי כי אתם עובדים בתוך ה-HTTP, אבל המון ארגונים עובדים בצורה היברידית. מייצרים שירותים באונליין או שואבים מהאונליין שירותים שנוצרו בפורטל פנימי. האונליין לא יעבוד יותר עם משהו HTTP. לכן שוב פעם, ההמלצה, לא ההמלצה, אלא אתם חייבים להתחיל לעבוד על כך, להעביר את כל השירותים שלכם מ-HTTP ל-HTTPS. וכמו שהבטחתי לכם, אתם הולכים לקבל גישה למידע נוסף, קודם כל על ה-TLS והמשמעויות שלו, על ה-HTTPS, כיצד ליישם את השינוי, עוד מידע על SSL, איך אני מטמיע את התעודות בתוך הרכיבים שלי, חייבים לקחת את התעודה ולהטמיע אותה, גם בפורטל, גם בשרת, גם בדאטה סטור, ויש פה גם הפניה לסרטונים מהשנה האחרונה שהוציאו ESRI בכל הנושאים האלה. אז סיימנו את החלק הראשון, ואנחנו עוברים לזיהוי ואימות משתמשים, Authentication. אז שוב פעם אנחנו קודם כל שואלים למה בכלל אנחנו צריכים, למה זה מעניין אותנו. נשמע אולי קצת אבסורדי, אבל יש המון, נתקלנו, לא בהמון, בארגונים שהתקנו את המערכת, יש פורטל אדמין, איזשהו יוזר דיפולטי שמגיע עם המערכת, ופשוט אנשים עובדים רק איתו ולא מייצרים לעצמם, או לא משתמשים אפילו ביכולות של יצירת משתמשים, יצירת קבוצות, ובהתאם חיבור של המידע ואישור של המידע בין משתמשים לקבוצות. איך אני בכלל ניגש להחלטה מי הם המשתמשים שלי במערכת? אז קודם כל אני צריך לחשוב על שלושה נושאים. מי ניגש למערכת? אני יוצר מערכת עבור מי בתוך הארגון שלי. האם אלו מחלקות שונות, האם אלו אנשים שונים, האם אני בכלל פותח את זה לאנשים שהם מחוץ לארגון. ציבור הרחב זה פשוט אנשים מחוץ לארגון, לאו דווקא ציבור שיכול לגשת מהאינטרנט. האם אני חייב או מכריח כל מי שנכנס אליי למערכת להזדהות, או שאני מרשה גם גישה אנונימית? שיקול נוסף, מאיפה ניגשים למערכת שלי? האם זה מערכת בארגון סגור שניתן רק לשבת בתוך המשרד או להתחבר עם VPN אל תוך המשרד ולעבוד? האם זה מערכת, האם יש פה פריטים, יישומים, אפליקציות שאנשים יכולים לגשת אליהם גם אם הם לא שייכים לארגון שלי, לדומיין שלי? האם יש לי עובדי שטח שצריכים להיות נגישים למידע הזה כל הזמן? שיקול השלישי, בהתאם למי ניגש למערכת ומאיפה ניגשים, זה הארכיטקטורה. מה החלטנו ומה יצרנו בארכיטקטורה על מנת ליישם את ההגנה המתאימה? DMZ, שוב פעם זה ראשי תיבות לאזור מפורז, אבל בעצם בתוך ארגון אתה יכול לשים
מערכות שנגישות מחוץ לארגון ומערכות רק בתוך הארגון, ובהתאם לצורך ולהחלטה מי אמור לעבוד מול המערכת הזאת, אנחנו מחליטים איפה לשים את המערכת. לקוחות שעובדים איתנו מכירים אולי את המינוח, שרת פנימי, שרת חיצוני, הכוונה היא בעצם לאותו שרת, האם הוא נגיש רק פנימית בתוך הארגון שלי, או חיצונית מחוץ לארגון. אז אנחנו רוצים לדעת מי ניגש למערכת, מאיפה ניגשים למערכת, והיכן אני מתקין את המערכת. יש שלוש שיטות להגדרת זיהוי ואימות. אנחנו מגדירים ומחליטים על השיטה הזאת, אם אנחנו מתקינים יחד איתכם את המערכת, או אתם מחליטים לבד, בזמן ההתקנה. ניתן לשנות בהמשך, אבל זה לגמרי נושא שאמור להילקח בחשבון וליושם בזמן ההתקנה. וזה לא משהו שאני יום אחד ככה ויום שני ככה, ומשנה את ההגדרות המאוד מאוד קריטיות האלה. לכן מאוד חשוב שאני כ-HGIS יכיר את כל השיטות שקיימות, בסך הכל שלוש, אי אפשר לשלב בין השיטות. אנחנו ממליצים שוב פעם לא לשנות, אלא להכיר אותם, להכיר את היתרונות ואת החסרונות, ופשוט לבחור בשיטה המתאימה. אז קודם כל, מה זה אימות או זיהוי ברמת הפורטל, פורטל טיר? היום בארגונים, הדרך הקלה ביותר היא להתחבר לאקטיב דירקטורי של הארגון. אקטיב דירקטורי בארגון זה בעצם מכונה, שרת, שבתוכה רשומים כל העובדים והמשתמשים בארגון עם הסיסמה שלהם. הדרך הכי קלה להבין את זה, זה המחשב האישי שיש לכל אחד, הווינדוס עם החשבון שלו. כאשר אני מגיע לארגון, אני מגיע בבוקר או מתחבר מהבית, אבל יש לי זיהוי במחשב שלי, הזיהוי הזה בעצם מאומת על ידי שרת שקיים בארגון. ניתן לחבר את הפורטל, כי הוא עוד מערכת בתוך הארגון, לתוך אותו שרת. החיבור הזה שוב פעם נעשה בזמן ההתקנה, הוא מהיר וקל. מדוע אנחנו נרצה להשתמש בשיטה הזאת? משום שעל ידי כך המשתמשים האחרים לא יצטרכו לנהל כפל של סיסמאות או כפל של משתמשים. הם מכירים ויודעים את הסיסמה הזאת שלהם, בדרך כלל בארגונים, מחליפים אותה כל חצי שנה, כל שנה, או תלוי במדינות ההבטחה של הארגון. אני יודע את הסיסמה הזאת, אני יודע את שם המשתמש שלי, ועם זה אני משתמש גם כדי לעבוד מול המערכת. מה החיסרון בשיטה הזאת? לא ניתן לעבוד עם SSO, Single Sign-On, לפני שאנחנו נבלים אני אסביר תכף מה זה, אבל אנחנו יכולים גם לאפשר גישה אנונימית. אז שוב פעם, עבודה ברמת הפורטל, אימות ברמת הפורטל, אומר שהפורטל מתחבר ל-Active Directory ומאמת את האנשים. בתוך הפורטל, אני יכולה גם להחליט, אני לא סומך או אני לא מעוניין את החיבור הזה מול ה-Active Directory, ופשוט built-in בתוך הפורטל, אני מייצר לי רשימה של שמות, עם סיסמאות, עם הגדרות מיוחדות, ואת זה מעביר למשתמשים שלי. החלק השני זה הנושא של WebTier. אני מדברת, WebTier זה שוב פעם נושא, כל משפט פה יכול להיפתח לוובינר בפני עצמו, אנחנו מדברים על מערכות Windows, ה-ArcGIS שאנחנו מתקינים הם על Windows, שבתוכו יש IIS, ואנחנו מדברים רק על WebTier ברמת IIS, במשפט אחד, אלה הם הגדרות אבטחה של גלישה לתוך המערכת, כאשר ה-IIS מגן עלינו, ניתן להגדיר פה סינגל סיינון. מה זה סינגל סיינון? אני בבוקר מכיר כבר את הסיסמה ואת היוזר שלי, של המערכת שלי, של הארגון שלי, וכאשר אני אפתח דפדפן, אוטומטית אני אתחבר למערכת. כי הדפדפן יודע לקרוא ולזהות מי אני כאשר נכנסתי למחשב. זה קל, זה נוח. מצד שני, אין פה אפשרות להתנתק מהמערכת. כאשר אני פותח את הדפדפן, אני אוטומטית מחובר עם היוזר שלי. קשה יותר להחליף משתמשים. קשה לעבוד כפורטל אדמין. אז למה בכל זאת SSO? עוד פעם, זה רמת הבטחה מאוד גבוהה ומאוד מהירה, וזה פשוט תלוי בארגון.
כל מי שניבל שוב פה מכל המילים, אנחנו פה כדי לעזור ולסייע. כשאני עומד בפני התקנה חדשה, או בפני שדרוג, או שינוי בתוך הארגון, אנחנו פה כדי לעזור לכם ולהחליט באיזה שיטה לבחור. אז דיברנו על רמת הפורטל, שזה או לייצר יוזרים בפנים, או מול האקטיב דירקטורי. דיברנו על ה-IIS ולאפשר SSO, כלומר חיבור אוטומטי לתוך הפורטל שמזהה מי אני מהמחשב שלי. והשיטה האחרונה, סמל, שוב פעם אותיות, סמל זה בעצם מין שילוב של שתי השיטות, מין הרגשה של שילוב של שתי השיטות הקודמות. יש ארגונים שמבחינת רמת אבטחה אפילו עולים צעד אחד יותר גבוה ומחזיקים שרתים או גישה למקומות עם הזדהות יותר גבוהה מאקטיב דירקטורי. יש לנו ארגונים בודדים שעובדים בשיטה הזאת, זה בעצם כאשר אני מתחבר למערכת, המערכת פונה לארגון לצד שלישי, למקום שלישי שבודק ומאמת ומאשר את החיבור שלי, וככה נותנים לי להיכנס למערכת. שוב פעם, שלוש השיטות, יתרונות וחסרונות לכל שיטה, פשוט צריך לתפור אותם לארגון שלכם. לא ניתן לשלב ביניהם, זאת אומרת, זה כן שאלה שעולה, לא ניתן לייצר את רמת ההבטחה של סאמל עם ייצור חשבונות בילטין בתוך הפורטל. שוב פעם, יש פה המון מידע נוסף, ואנחנו כמובן נסייע לכם ליישם אותו. אז החלק השלישי זה בעצם המידע עצמו, זאת אומרת, דיברנו על ההרשאות, על האוטוריזיישן, לייצר תעודות אבטחה, אחר כך דיברנו על אימות, אני נכנס לפורטל, מה אני רואה בתוכו, אבל בל נשכח שהפורטל קיים לנו, משום שאנחנו רוצים נתונים, אנחנו רוצים נתונים גיאוגרפיים, ואנחנו רוצים אותם מאובטחים, ואנחנו רוצים עבודה. אז קודם כל, מה זה פריט בפורטל, או אייטם באנגלית? אז התשובה היא מאוד קלה, כל המידע שלנו בפורטל, הם בעצם פריטים בפורטל. איך אני מאבטחת פריט? איך אני גורמת לכך שבאמת הפריט שלי מאובטח, והכוונה היא לא לשים שומר ליד כל פריט? כאשר אני מייצרת פריט, מייצרת מפה, מייצרת שכבה, מייצרת שירות, מייצרת אפליקציה, אני יכולה לשתף אותו. ההגדרות האלה של השיתוף, זה בעצם סוג ההבטחה, סליחה, שאני מייצרת לפריט. אפשר לראות פה בשקף הקטנטן שהעתקתי, שבעצם אנחנו יכולים לראות ארבע רמות אבטחה, אפילו יותר, אבל זה הארבע העיקריות. אני יכולה להחליט שהפריט הזה לא משותף בכלל. לא משותף בכלל, זה אומר שאני, או מי שיצר אותו, רק הוא יכול לצפות בו, לערוך אותו, לעבוד איתו, לצרוך אותו. הוא שייך אך ורק למי שיצר אותו. המון סיבות למה. יכול להיות שאני עובד על מידע מאובטח, אני שייך למחלקת רווחה בעירייה, אני שייך למחלקה מסוימת בתוך הארגון שלי, ורק אני יכול לצפות במידע. הדרך הבאה היא שיתוף עם קבוצה או עם מספר קבוצות, ואנחנו תכף בהמשך נדבר על קבוצות. לאחר שאני מתקין את המערכת, אני מייצר משתמשים, ואת המשתמשים רצוי לאגד בקבוצות, לפי בעצם ההחלטות של הארגון, כל קבוצה לפעמים, או בדרך כלל מתחלקת לפי מחלקות, לפי תחום העניין, לפי אחריות, ובהתאם לכך גם יש את ההבטחה. יכול להיות שאני מייצרת מידע, מייצרת יישום, ואני משתפת אותו עם כל קבוצת הרווחה בארגון שלי. אז עדיין הפריט מאובטח, לא רק אני רואה אותו, אבל אני יודעת מי יכול לגשת אליו. המשמעות היא שאם מישהו מנסה בתוך הפורטל או מגיע ללינק הזה ומנסה לגשת אליו, בעצם הוא מתבקש להזדהות, הוא לא יכול לראות את המידע הזה. הרמה הבאה זה שיתוף עם הארגון, ופה מאוד מאוד חשוב להבין מה ההבדל בין שיתוף עם הארגון והרמה אחר כך שיתוף עם כולם. לפעמים זה מבלבל. ארגון זה אומר רק מי שרשום לי בתוך הפורטל כמשתמש. אני אשוב ואגדיר. אתם זוכרים שאמרנו מקודם שאני יוצרת פורטל, יכולה לחבר אותו לאקטיב דירקטורי של הארגון, ובעצם מי שירצה להיכנס אל הפורטל שלי, יהיה משתמש בארגון.
מה שאני צריכה לעשות, אני צריכה למשוך את המשתמשים האלה. אני, למרות שהם מוגדרים באקטיב דירקטורי, אני עדיין צריכה להגיד לפורטל מרי ומור ומיכל ואלעד, הם שייכים לארגון שלי. כשהם יתחברו עם היוזר והסיסמה שלהם, הם יוכלו לראות את הפריטים בפורטל. יכול להיות שיושב מישהו לידי שלא הגדרתי אותו בארגון. יכול להיות שיושב מישהו מחוץ לארגון. כשהוא ייכנס לפורטל, הוא עדיין יכול לראות מידע, ואני תכף אדגים לכם את זה, אבל הוא לא יראה מידע אשר שותף רק עם הארגון. אז הכוונה היא בשיתוף עם הארגון, זה כל מי שרשום כמשתמש בפורטל. שיתוף עם כולם או פתוח לכולם, זה אומר שאני יכול לגלוש למידע, ואין שום צורך בהזדהות שלי. איך אנחנו מבצעים את זה? זה באמת בצורה מאוד קלה. כל מי שעובד בפורטל, אם זה באונליין ואם זה בפורטל הארגוני, יודע שאתה יכול מכמה כיוונים בפורטל, אבל בתוך הפריט, פשוט להחליט מול מי אתה משתף אותו. Everyone זה כולם, שורה תחתונה זה מתחת, זה מי בארגון שלי אני משותף, ואחר כך אני יכול גם קבוצות מסוימות. מצד ימין אנחנו מסבירים שבעצם כל הפריטים פה יכולים להיות מאובטחים, ואז יש לך סימן ליד כל פריט, האם זה מפה שמשותפת עם הארגון, האם זה איזושהי שכבה שרק משותפת או אישית עבור יוצר, האם זה איזושהי אפליקציה שמשותפת לכולם. אז דיברנו על משתמשים ששוב פעם, אני מתקין את המערכת, אני מחליט על שיטת הזיהוי והאימות, ואז מתחיל להגדיר משתמשים. אחרי שהגדרתי משתמשים, אני עובר על חלק של הקבוצות. למה בכלל קבוצות? ושוב פעם, זו שאלה אולי מצחיקה, אולי לא נתקלתם בה, אבל אנחנו נתקלנו בלקוחות שממש לא משתמשים ביכולת החשובה הזאת שיש לכם על מנת להגן על המידע. אז הגדרת הקבוצות היא על מנת להבטח את המידע. גם אם אני בתוך הארגון, גם אם מישהו בתוך הארגון פרץ לי או נכנס לי לפורטל, זה לא אומר שאני רוצה שהוא יראה את כל המידע שבו. יש מידע חסוי, יש מידע מובטח. על ידי הגדרת קבוצה, אני משייכת אליה משתמשים מצד אחד ופריטים מצד שני, וגורמת לכך שהגישה לאותה מידע תהיה אך ורק לקבוצות המוגדרות האלה. אז אנחנו מגדירים קבוצות בתוך הפורטל, תכף נראה כמה צילומי מסך, וגם על הקבוצה עצמה יש לנו אוסף של אופציות, של הבטחות מידע, כגון מי בכלל יכול להצטרף על הקבוצה, להיות חלק מהקבוצה, לתרום מידע או רק לצפות במידע על הקבוצה. אז יש פה שוב פעם איזושהי דיאגרמה שמראה מצד שמאל אפשרויות הכי מאובטחות עד אפשרויות פחות מאובטחות, ושוב פעם, פחות מאובטחות זה לא אומר שזה גרוע. לפעמים אני רוצה שיהיה מידע שיהיה נגיש לאנשים ללא צורך בסיסמה, לפעמים אני רוצה שיהיה מידע לאנשים שהם לא צריכים להיות חלק מהקבוצה. כלומר, אני צריך לבחון כל פרויקט שלי בתוך הפורטל ולהחליט איזה מידע אני משתף עם מי מהם? האם אני משתף לכל חברי הקבוצה שלי? האם אני משתף רק לחברי קבוצה עם תפקיד מסוים שהוגדר? האם חברי הקבוצה הם רק פסיביים ויכולים רק לצפות במידע, או שהם גם יכולים לתרום מידע? אנחנו יכולים להבטיח את השירותים, את הסרוויסס, את השכבות עצמם. יש פה צילום מסך דוגמה לשכבה שהיא הוסטד, כלומר שכבה שפורסמה ונוצרה בפורטל וללא בסיס נתונים, ואנחנו יכולים ממש ברמת השכבה עצמה להחליט מי יכול לערוך את המידע, מי יכול להוסיף מידע, מי יכול לצפות, האם אני עוקבת אחרי שינויים בעריכה ועוד ועוד. זאת אומרת, שוב פעם, אנחנו יכולים לשלוט במשתמשים שלנו, בקבוצות, אוסף של משתמשים לפי צרכים, תפקידים, אחריות, רמות סיווג, רמות הבטחה,
ואז גם בפריטים שאני מצרפת לקבוצות, אני יכולה להבטח אותם בצורה המתאימה לצורך שלנו. הבולט האחרון פה הוא מאוד חשוב. היום מי שעובד מול מערכת אנטרפרייז שלמה, בעצם הוא מקבל שרת פורטל ודאטה סטור, אנחנו יוצרים תהליך של פדרציה שבה כל המידע שמפורסם, כל השירותים שמפורסמים לרכיב הסרבר שלנו, רכיב השרת, אוטומטית נוצרים כפריטים בפורטל. בעבר מי שעבד עם מערכות קודמות שלנו, הוא ידע שהוא מפרסם פריטים לסרבר ויכול שם להבטח אותם. כיום, מכיוון שהם נוצרים אוטומטית כפריטים בפורטל, כל ההבטחה עברה לרמת הפורטל, ושם בעצם אתם יכולים גם להבטח את הפריט. ושוב פעם, לפתוח שכבה זה להחליט מי יכול לצרוך את המידע, מי יכול לראות את זה במפה, מי יכול לערוך וכו'. בואו נדבר קצת על רמות הבטחה. זאת אומרת, כבר קרה או איזושהי תקלה, פתיחת תקלה ידועה, עבדתי מאוד יפה, אני עומד בכל הכללים, יש לי תעודת הבטחה, אני רק HTTPS, אני עם קבוצות, אני עם משתמשים, הכל מצוין. יצרתי, פרסמתי שכבה, יצרתי מפה, יצרתי אפליקציה, לאפליקציה נתתי הרשאה לצפייה לכולם, שלחתי בשמחה ובהתלהבות ללקוח הפנימי שלי בארגון, הוא מנסה לגשת, ניגש, רואה את השלושה מלבנים עולים ויורדים שלנו, ופתאום מקבל הודעה, לא נגיש לי המידע, אתה צריך להתחבר, או כל הערה כזו או אחרת. אתם צריכים לזכור שהאפליקציה שעומדת בראש הפירמידה היא על מפה, והמפה בעצם מורכבת משירותים. ולכן כאשר אני מחליט שאפליקציה מסוימת נגישה לקבוצה מסוימת, לאנשים או לכולם, כל מה שהיא מכילה חייב להיות באותה רמת הבטחה. אחרת לא עשינו בזה בעצם כלום. כי אם השכבה שלי היא מאוד מאוד מובטחת, היא מידע שאני לא מעוניין שאף אחד יראה, ואני יוצר אפליקציה שצריכה לצרוך משם מידע, אז לא נוכל להשתמש באפליקציה. ולכן תמיד לזכור שאנחנו צריכים להבטח, לתת את אותה רמת הבטחה לכל הרכיבים בפירמידה שלי, לאפליקציה, למפה ולשירותים שמרכיבים אותה. אני רוצה להראות לכם כמה דוגמאות עכשיו לדברים שדיברנו. אוקיי, יש לי פה פורטל אצלי בתוך סיסטמטיקס, הוא בגרסת 10.8, גלשתי פשוט לדף הראשי ואני לא מחוברת אליו בכלל, אני גם לא רוצה להתחבר. אני רק רוצה להראות לכם מה רואה מי שנכנס ישירות לפורטל, או יותר נכון מה הוא לא רואה. אני נכנסת לפה, ואין לי אפשרות לייצר חשבון חדש, אני חייבת לתת יוזר וסיסמה קיימים. הסיבה לכך שאני לא יכולה פרטנית לייצר חשבון חדש, למרות שיש אפשרות כזאת, היא כי כאשר התקנתי את המערכת הזאת, חסמתי את האפשרות ללקוחות שלי לייצר לעצמם חשבונות. זו אפשרות שקיימת, רוב הלקוחות שלנו לא מכירים אותה, כי אנחנו אוטומטית חוסמים אותה. הסיבה לחסימה היא, קודם כל, אתה לא רוצה שבן אדם פשוט יגיע לפורטל שלך וייצור לעצמו חשבון בפורטל. זו סיבה ראשונה. סיבה שנייה היא כמות הרישיונות. כל יצירה כזאת של משתמש פשוט גוזלת מאיתנו מהרישיונות. אנחנו מאמינים, וזה גם ההמלצה של ESRI, שצריך להיות אדמין לפורטל, יכול להיות יותר מאחד, הם צריכים להיות מסונכרנים, והוא זה שצריך להחליט מי נמצא במערכת, מי נכנס למערכת, לייצר לעצמו את החשבונות. עוד דבר שצריך להבין, אין לי חשבון. אני לא מצליחה לעשות סיין אין ואני לא יוצרת לעצמי חשבון. עדיין אני חשופה למידע בפורטל. אוקיי? יש פה מידע שאני יכולה לראות אותו. אני יכולה לייצר לעצמי מפה. אני יכולה לייצר לעצמי סצנת תת-ממד, זה 10.8. זאת אומרת, עדיין יש רמה מסוימת של מידע בפורטל שרואים גם כאשר אנחנו לא מחוברים. אם לדוגמה יש פה יישומים, אפליקציות שפתוחות לכל העולם, אני אוכל לראות אותם, וזה בסדר. הדבר השני שאני מעוניינת להראות לכם, כשניה...
אני עכשיו נמצאת בתוך אותה מערכת שהתקנתי, IGS 10.8 שלי, ואני רוצה להראות לכם מה הם הממשקים של האדמיניסטרציה, שבהם אנחנו בעצם מטמיעים את תעודות האבטחה. שוב פעם, יש לכם לינקים עם הסברים מפורטים, אנחנו רק רוצים להראות לכם, יש ממשק פורטל אדמיניסטרטור דירקטורי, שהוא לניהול מאחורי הקלעים של הפורטל, ופה אנחנו טוענים את כל התעודות אשר רלוונטיות ומתאימות לנו לפורטל. אתם יכולים גם לראות שאוטומטית יש פה תמיכה ב-TLS-V1.2, כלומר, האישות שיצרה לי את התעודות דאגה שזו התמיכה בפרוטוקול הכי מאובטח. באופן דומה, יש לי גם ממשק עבור רכיב השרת, ממש כל רכיב בנפרד אנחנו טוענים אליו תעודות, עבור רכיב הדאטה סטור אין ממשק וובי, ובעצם יש פקודות ששכח בעזרתם טוענים את המכונה. דבר נוסף, אז כבר יש לי תעודה. בדקתי עם ה-SSL צ'קר מקודם, ועדיין גם המערכת עצמה מאפשרת לנו, יש לנו שני סקריפטים של פייתון, גם עבור הפורטל, אני קופצת שוב פעם לסרבר, הרצה כלילה של הסקריפט בתוך המערכת, אתה צריך להיות אדמיניסטרטור, זה לא מבחוץ, אלא בתוך השרת עצמו, נותנת לנו כפלט דוח שמדבר על רמת האבטחה, גם בפורטל וגם בשרת, ובאמצעותה אנחנו יכולים בעצם להחליט, האם זה מספיק, האם זה לא בסדר, האם אני צריך לתקן משהו וכולי. אז שוב פעם, אלה הם הממשקים, וזה הפלט של התעודות. הדבר האחרון, שוב פעם, כדי לדאוג להבטחה נכונה, בתוך המערכת יש לנו גם כלי שמגיע אוטומטית, ובעצם דואג לוודא מהם הפאצ'ים, או מהם העדכונים שיש למערכת, עדכונים באופן כללי ועדכוני הבטחה. קודם כל, איך אני ניגש לכלי הזה? אני נמצא על השרת עצמו, קוראים לכלי Check for ArcGIS Enterprise Updates, לחיצה עליו, תיתן לי את אותו מענה שראיתי כבר פה, בסדר, פשוט פתוח לי כבר פעם אחת, ואנחנו מקבלים רשימה לפי רכיב, הוא מזהה מה מותקן על המערכת, איזה רכיבים, ומפרט לי את הפאצ'ים עבור כל רכיב, אני יכול לבחור איזה מהם אני צריך לעדכן. איך הוא בכלל מבין את המידע הזה? כמובן שזה אומר שהשרת הזה שעכשיו אני נמצאת עליו, הוא מחובר החוצה, הוא נגיש לי לשרת של ESRI, לשרתים של ESRI, ומקבל את המידע. במידה ואני במערכת סגורה לחלוטין, ואני לא עם גישה החוצה, אני צריך כמנהל הארגון שלי, כאדמיניסטרטור, להיות תמיד, להיכנס, להקשיב, להסתכל במיילים שאנחנו שולחים, או להיות מחובר ל-ESRI, לבדוק פעם בכמה זמן מהם העדכונים שיש, לעשות דאונלוד לפאצ'ים, ואז להבטח אותם. אז אני אעבור שוב פעם על ההמלצות, חלק מהם עכשיו הראינו. תעודת הבטחה, תעודת הבטחה, תעודת הבטחה. היום, אנחנו לא נעבוד עם מערכת אנטרפרייז, זה לא תעודת הבטחה, ואנחנו גם נדאג לרשום את התעודה הזאת בכל הרכיבים של המערכת, ברכיב השרת, בפורטל ובדאטה סטור. עבודה עם HTTPS בלבד. אנחנו נגדיר, מ-10.7 ומעלה זה אוטומטית מוגדר, את כל השירותים שלנו, ואנחנו נאפשר לפורטל עבודה רק עם התחברות שהיא HTTPS. אנחנו נבדוק את רמת ההבטחה, אנחנו יכולים לבדוק את תקינות התעודה בעזרת הלינק הזה של ה-SSL, אנחנו בתוך המערכת שלנו יכולים להריץ סקריפטים של פייתון ולבדוק מה רמת ההבטחה של השרת ושל הפורטל. אנחנו נשתמש ביכולת הנהדרת של הגדרת משתמשים וקבוצות ונתאים אותה לצרכים של הארגון שלנו. אנחנו לא נאפשר יצירת חשבון בצורה עצמאית, אלא כאדמיניסטרטורים נדאג ונחליט מי הם המשתמשים שלנו, לאיזה קבוצות הם שייכים, מה הם התפקידים, מה הם הרולים שאני נותן לכל משתמש,
מי צפיין, מי עורך, מי מייצר מידע וכולי וכולי. אנחנו נעבוד על הרשאות הגישה למידע בפורטל. עבור כל פריט אנחנו נחליט מי יכול לצפות בו. האם זה רק מי שיצר אותו? האם זו קבוצה מסוימת? האם זה רק משתמשים בארגון? או האם הוא פתוח לכלל גישה מחוץ לארגון? אנחנו נדאג כמובן לעדכוני הבטחה למערכת באופן קבוע. והכי חשוב, אנחנו פה בשבילכם. אנחנו לא באנו רק כדי לזרוק המון מילים, זה היה וובינר עם המון המון מידע, ובאמת עבור כל חלק בו יש לכם אוסף של לינקים ומידע, ואנחנו מקווים שתדעו ליישם אותם ולהשתמש בהם להבטחתכם. תודה. אוקיי, אז קודם כל, לפני שנתייחס לשאלות, אני רק אגיד שאתם מוזמנים עדיין להפנות שאלות נוספות דרך תיבת הצ'אט או דרך תיבת ה-Q&A. בזמן שנתייחס לשאלות שלכם, אני רוצה להגיד שכמובן שכמו תמיד, גם הקלטת ההרצאה של מרי וגם הקובץ מצגת עצמו שמכיל את כל הלינקים, גם יהיו זמינים להורדה מהאתר שלנו, כמו כל הוובינרים, וגם אנחנו בשאיפה להוציא מייל לכל מי שהיה רשום לסמינר עם הכישורים לאיך אפשר לגשת להקלטה הזאת ולקובץ של המצגת. עוד משהו שאני רוצה להדגיש בזמן שנמתין לשאלות נוספות מצדכם, זה לגבי ההבדל, מרי דיברה לא מעט על הסיפור של ה-HTTPS, אני רוצה להדגיש את העיקרון של ה-HTTPS only, כלומר, היכולת להגדיר פריטים מאובטחים בפרוטוקול HTTPS היא לא חדשה. היא לא חדשה לא לגרסת הפורטל הארגוני, האנטרפרייז, שמרי דיברה עליה, והיא לא חדשה ל-ArcGIS Online. ולא רק שהיא לא חדשה, אלא שכבר מזה די הרבה זמן, זו הדרך המומלצת להגדיר פריטים באמצעות פרוטוקול HTTPS. מה שחדש בגרסת Enterprise Portal שמרי דיברה קודם, ובגרסת ה-ArcGIS Online שתגיע בדצמבר הקרוב, זה ה-HTTPS only. כלומר, זה שכבר אי אפשר יותר להגדיר פריטים שהם לא HTTPS. אז לגבי הפורטל הארגוני שלכם, זה יותר מובנה, בגלל שזה משהו שהוא תלוי בגרסה מסוימת. אתם יודעים שאתם תתקינו גרסה שבה חל העניין הזה של ה-HTTPS only, אז אתם יודעים שכחלק מהמעבר לגרסה הזו, אתם צריכים לטפל בזה. מי שיש לו חשבון ארגוני ב-ArcGIS Online, שם זה קצת יותר טריקי, בגלל שזה לא משהו שאתם תעשו אותו בדצמבר, אלא בדצמבר זה פשוט יקרה. יום אחד בדצמבר, אנחנו כתבנו על זה והזהרנו, וזה גם הופיע במאמרים הטכניים שמרי כיוונה אליהם קודם, של ESRI, יום אחד בדצמבר, ArcGIS Online יהפוך לאתר שתומך ב-HTTPS only. זה לא משהו שאתם תעשו, זה משהו שיעשו ב-ESRI. ואם אתם לא תדאגו שכל הפריטים שלכם ב-ArcGIS Online יעברו ל-HTTPS לפני אותו היום, הפריטים פשוטו כמשמעו יפסיקו לעבוד, הם לא יהיו נגישים יותר. ובגלל זה מאוד מאוד חשוב לנו להדגיש את הנקודה הזו, שזה משהו שצריך לטפל בו לפני שמגיעים לדצמבר הקרוב. אוקיי, שאלות נוספות. אני רואה שהייתה כאן שאלה, מי בעצם אחראי להתקנה של תעודת האבטחה? כלומר, מי אחראי לקנות אותה, האם אנחנו בסיסטמטיקס יכולים לעשות עבורכם את השירות הזה, ומי אחראי להתקין אותה, האם אנחנו בסיסטמטיקס יכולים לעשות את השירות הזה. מרי, תוכלי בבקשה להתייחס? כן, שאלה מצוינת וחשובה. קודם כל, תעודת הבטחה היא תעודה ארגונית לדומיין, לשרת מסוים או לכל השרתים בארגון, ולכן זה באחריות הארגון לרכוש כזאת. הרבה ארגונים כבר יש להם תעודת הבטחה. זאת אומרת, זה לא דבר חדש. על מנת ליישם או להטמיע את אותה תעודה במערכת שלנו, אנחנו פה לסייע. כלומר, אנחנו לא גוף שמייצר תעודות או קונה אותם עבורכם, אבל ברגע שאתם מתקינים או נעזרים בנו להתקין מערכת, אנחנו מסייעים לכם להטמיע את תעודת ההבטחה הארגונית בתוך הרכיבים של המערכת. אוקיי,
התקבלה, מישהו שאל כאן איזושהי שאלה לגבי הפריטים ב-ArcGIS Online, שאני לא הבנתי אותה, אז תנסה בבקשה לשאול אותה שוב. מה שאני רוצה עוד להגיד לגבי כל הסיפור הזה של העברת פריטים ל-HTTPS, הדברים מתועדים היטב. יש את התיעוד, יש גם את המסמכים הטכניים המיוחדים שיצאו לטובת העניין, וגם התיעוד הרגיל של התוכנה. אם משהו לא עובד לכם לפי התיעוד, תמיד אפשר כמובן לפתוח קריאת שירות. אם זה לא עניין של קריאת שירות, אלא אתם רוצים את העזרה שלנו בהעברת פריטים ל-HTTPS, כי אתם קראתם את התיעוד, אבל לא הבנתם אותו, ואתם לא סומכים על זה שאתם תצליחו להתמודד עם זה לבד, קודם כל, באמת שאין סיבה, כי כאמור זה מתועד היטב, אבל אם בכל זאת אתם רוצים את העזרה שלנו, אז זה לא עניין של קריאת שירות, אבל אתם מוזמנים ליצור קשר עם האקאונט מנג'ר שלכם, ולהזמין שעות ייעוץ. ואז מישהו מהצוות המומחים הטכניים שלנו יוכל להגיע אליכם לארגון, ולעזור לעשות אנליזה של איזה פריטים הם עדיין לא HTTPS, בפורטל או ב-ArcGIS Online, ולעזור לכם להבין מה הפעולות שאתם צריכים לבצע כדי להיות מוכנים לשלב של HTTPS Only. אוקיי, אז אם אין שאלות נוספות, אז מרי, תקדמי אותנו בבקשה לשקף האחרון. שבוע הבא הוא שבוע מיוחד, שבוע הבא זה השבוע של כנס המשתמשים העולמי השנתי של ESRI. כמו שאתם בוודאי יודעים כבר, השנה הכנס הוא במתכונת מיוחדת, השנה הכנס הוא כנס וירטואלי. אנחנו מזמינים את כולכם להירשם, להתחבר לכנס, ליהנות ממאות האירועים שיהיו זמינים במהלכו. בשבוע הבא, בגלל הכנס, אנחנו לא נערוך סמינר. הסמינר הבא שנערוך יהיה בשבוע שאחרי כנס המשתמשים העולמי של ESRI, שהוא יהיה סמינר שבו אנחנו נסכם גם עבור מי שלא הצליח להתחבר למליאת הכנס, וגם עבור מי שהיה במליאה אבל רוצה לסכם לעצמו את מה שנאמר בה, אנחנו נעביר סמינר שהוא בעצם תמצית של החידושים והבשורות החדשות שעליהם דיברו במליאת פתיחה של הכנס. אז שוב, אנחנו מקווים שכולכם תגיעו לכנס ותיהנו ממנו. אנחנו ניפגש בסמינר הבא בעוד שבועיים. תודה לכל מי שהיה איתנו היום, תודה למרי על ההרצאה המצוינת והדוגמאות הטובות, ונתראה בסמינר הבא. להתראות.